בתחילת הקומיקס מציגים לנו את ליאונרדו, שמספר שהוא ושאר החבורה שלו נרדפים על ידי 15 אנשים אשר חברים בכנופיה שנקראת הדרקונים הסגולים. ליאונרדו מציג לנו את הצוות שלו. מצידו השמאלי נמצאים דונטלו ומיכלאנג'לו, שנלחמים בעזרת מקל ונונצ'קו. בצידו הימני נמצא רפאל, שהוא אחד כזה שרק משתוקק להילחם. נראה שהדרקונים הסגולים הצליחו לחסום להם את הדרך, ולליאונרדו והצוות שלו אין לאן לברוח יותר. כעת הכנופיה מצהירה שהם הולכים לחסל את הצוות של ליאונרדו, ואומרים להם שיורידו כבר את תחפושות העצבים המטופשות שלהם. הצבים עונים להם שאלו לא תחפושות, ומתחילים לתקוף את כנופיית הדרקונים הסגולים. נראה שהעצבים מביסים את כנופיית הדרקונים הסגולים די בקלות, ורפאל, שרק חיכה לרגע הזה, הצליח לחתוך 3 בריונים במקביל. אחד הבריונים שואל מי אלו החבר'ה האלה, ובריון אחר עונה שהם סתם פריקים, ושלא ישכח שגם פריקים יכולים לדמם, וצועק לכולם שיחתכו את הצבים. ליאונרדו עונה לבריון שכן, הם יכולים לדמם בדיוק כמו שהוא יכול, ומיד חותך אותו במהירות. ליאונרדו מצהיר שהאימון נגמר בהצלחה, ושספלינטר יהיה מאוד מרוצה מזה שהם יצאו ללא פגע. וכעת עליהם לעזוב את המקום לפני שהמשטרה תגיע. הצבים לא אוהבים לברוח בכל פעם שהמשטרה מגיעה, אך הם יודעים שאין להם ברירה, כי המשטרה לא תבין אותם. נראה שהצבים יורדים לביוב, ובכך הם נעלמים מהאזור. מסתבר שהביוב הוא גם הבית של הצבים. הם מכירים כל תעלת ביוב שיש בעיר, ויודעים לאן היא מובילה. מאז שהם נולדו, הם גדלו בביוב, וכעת הם הגיעו אל מקום המסתור שלהם. שם הם פוגשים אכברוש, שקורא להם הבנים שלו. הצבים מספרים לו שהם נלחמו מול 15 בריונים והביסו את כולם. האכברוש, שהוא בעצם מאסטר ספלינטר, עונה להם שהוא מאוד מרוצה מהם, ונראה שהם כבר מספיק מאומנים בכדי לצאת למשימה, שבשבילה הוא אימן אותם במשך 13 שנה. ומה גם שסוף סוף הוא מתכוון לספר להם את האמת על עברו, ולהסביר להם כיצד הם הפכו למוטנטים שהם היום. וזה מה שספלינטר מספר להם. הכל התחיל לפני 20 שנה, כשהייתי צעיר. הייתי חיית המחמד של המאסטר האהוב עליי, המאטו יושי. הכלוב שלי היה ממוקם בתוך הדוג'ו שלו, שזה היה אולם האימונים שלו. בכל יום הייתי מתבונן במאסטר מתאמן, וזה היה משעשע אותו לראות אותי מחכה את תנועות האימון שלו. המאטו יושי היה חבר בשבט מפורסם מאוד, בשם פוט, ובשבט הזה היו הלוחמים והמתנגשים הגדולים ביותר שיפן ידעה באותה תקופה. היה בשבט אדם בשם אורוקו נאגי, שהוא ומאסטר יושי היו נורא תחרותיים אחד כלפי השני, והדבר שהם היו הכי תחרותיים כלפיו הייתה אהבתה של נערה צעירה בשם טאנג שן. שניהם ניסו לזכות בליבה בכל מחיר, אך היא כבר מההתחלה אהבה רק אדם אחד, ושמו היה המאטו יושי. נאגי כל כך קינה במאסטר יושי, עד כדי כך שבלילה גורלי אחד הוא הגיע אל ביתה של טאנג שן, ופשוט דרש ממנה לאהוב אותו. טאנג שן כמובן סירבה לכך, ואמרה לו שהיא מאוהבת כבר ביושי. נאגי התחרפן מרוב קינה, ומיד התחיל לתקוף את טאנג שן. באותו הרגע, יושי בדיוק נכנס אל ביתה, במטרה לבקר את אהובתו. אך כאשר הוא נכנס לחדרה, הוא רואה את נאגי, שבדיוק בא להכות את שן. יושי פשוט מזדעזע ממה שהוא רואה, ונאגי אומר לו שאם שן לא תהיה שלו, אז היא גם לא תהיה של אף אחד אחר. יושי כעס עד כדי כך שהוא התמלא במין ערפל אדום, וכאשר הערפל הזה נעלם, נאגי כבר לא היה בחיים יותר. יושי התבייש נורא בזה שהוא הרג חבר בשבט שלו, וכעת הוא מבין שיש לו 2 אפשרויות. הראשונה זה לשים קץ לחייו, והאפשרות השנייה זה לברוח עם שן לארץ אחרת ולנסות להתחיל את החיים מחדש. לבסוף, יושי בחר באפשרות השנייה, להתחיל את החיים מחדש ביחד עם שן. הוא הרס כמה מהחפצים שלו, וביניהם גם את חיית המחמד שלו, ומיד לאחר מכן הם עברו לניו יורק. שם המאסטר שלי הקים בית ספר קטן לאומניות לחימה, ואנחנו עוברים כעת אל הלווייתו של נאגי. כל משפחתו מתאבלת עליו, אבל מי שלקח את זה הכי קשה היה אחיו הקטן, סאקי, שהיה אז רק בן 7. ובאותו רגע הוא החליט שהוא הולך לנקום ביושי.
שבט אפות ידעו שסאקי מלא בכעס, ולכן הם החליטו לנצל את הכעס שלו לטובתם. סאקי התחיל באימונים מאוד אינטנסיביים, במטרה ללמוד את אומנויות הנינג'ה. מהר מאוד, סאקי אפילו התעלה על המורה שלו, וככל שסאקי התבגר יותר, כך גם גברה השנאה שלו ליושי. כבר בגיל 18, סאקי היה המתנקש הכי מוצלח בשבט, ולפיכך החליטו שהוא ינהיג חלק משבט אפות בניו יורק. לאחר שנה אחת של הנהגת השבט בניו יורק, סאקי הצליח לבצע המון פשעים ושינה את שמו לשרדר. אף על פי שהיה מוצלח כל כך, הוא כלל לא היה מרוצה, מכיוון שליבו מלא בשנאה כלפי אמאטו יושי ואשתו טאנג שנג. בלילה אחד, סאקי החליט שהגיע הזמן המתאים לעשות את הצעד הראשון בנקמה שלו. באותו לילה שאמאטו יושי הגיע אל ביתו, הוא כל כך נחרד ממה שהוא ראה. טאנג שנג נרצחה באכזריות. יושי ראה את שרדר, ומיד שאל אותו, מי אתה? ועונה לו שהוא אורוקו סאקי, ומיד רצח גם אותו. ספלינטר מספר שרק הוא נותר בחיים, משוטט ברחובות וניזון משאריות אוכל שיש בפחי האשפה. עד שיום אחד, כאשר הוא חיפש משהו לאכול, הוא היה עד לתאונה שקרתה ממש לידו. היה זקן עיוור שחצה את הכביש, ולפתע הגיעה משאית גדולה לעברו, ושנייה לפני שהמשאית פגעה בו, אדם אחד שהיה שם במקרה הציל אותו. בזמן שנהג המשאית בלם בחוזקה, עפה מהמשאית קופסת מתכת, שפגעה ישירות בראשו של האדם שהציל קודם לכן את האדם הזקן. ולבסוף היא פגעה בימין מיכל שהחזיק אחד הילדים שהיה באזור ושברה אותו. בתוך המיכל היו 4 צבים קטנים שנפלו ישירות אל תוך הביוב, ואיתם גם קופסת המתכת. למרבה המזל היו שם הרבה עלים וניירות, ולכן הצבים לא נפגעו. אך קופסת המתכת נשברה, וממנה יצא נוזל זוהר שכיסה את הגוף של הצבים. ספלינטר עקב אחרי הצבים אל תוך תעלת הביוב, אסף את כולם וניקה אותם מהנוזל הזוהר שנשפך עליהם. לאחר מכן הוא לקח אותם איתו אל המחילה שבה הוא גר, ולמחרת בבוקר כשהוא התעורר הם היו גדולים פי 2 ממה שהם היו ביום הקודם. נראה שמה שגרם לכך היה הנוזל הזוהר שנשפך עליהם. ומשום שגם ספלינטר נגע בנוזל הזה כשהוא ניקה אותם, הנוזל שינה גם את הגדילה שלו והפך אותו לחכם יותר. אך קצב הגדילה של הצבים היה הרבה יותר מהר משלו. בתוך שנה הם כבר הפכו להיות גדולים כפי שהם היום. ספלינטר גידל אותם בביוב במטרה להגן עליהם. אף על פי שהוא ידע כמה הם חכמים, הוא לא ציפה למה שקרה באחד מן הימים. לפתע, אחד מהצבים קרא בשמו, ספלינטר. ועם הזמן, הצבים התחילו להגיד עוד ועוד מילים, עד שלבסוף הם התחילו לדבר. ואם זה לא מספיק, אז הם גם התחילו ללכת על 2 במקום על 4, וחיכו כל תנועה שספלינטר היה עושה. ומאותו הרגע, ספלינטר החל ללמד את הצבים כל מה שהוא למד ממאסטר יושי ומהעולם כולו. בנוסף לכך, הוא אימן כל אחד מהצבים להשתמש בנשק שונה משל השני, עד שלבסוף הם הפכו לנינג'ות אמיתיות. ספלינטר בחר את השמות של הצבים על פי ספר שהוא נהג לקרוא, המספר על כל מיני אומנים, שהם ליאונרדו, מיכלאנג'לו, דונטלו ורפאל. כעת הוא זקן, ויש משימה אחת שהוא רוצה שהם יעשו לפני שהוא עוזב את העולם הזה. ספלינטר רוצה לבקש מהצבים לנקום את מותו של המאסטר שלו, אמאטו יושי ואשתו טאנג שנג. ועכשיו ספלינטר שולח את הצבים להרוג את הרוצח, ששמו הוא אורוקו סאקי, או בכינויו השרדר. כעת אנחנו רואים את רפאל שעומד על גג של בניין. רפאל, לעומת האחים שלו, אוהב יותר להיות מחוץ לביוב. ועכשיו הוא יוצא למשימה, שאליה מאסטר ספלינטר שלח אותו. ספלינטר אמר לרפאל להסתנן אל המטה של שרדר, ולהשאיר שם כרטיס ביקור. רפאל הגיע אל המטה של שרדר, וכעת הוא מתכנן כיצד להביס את השומרים ולהיכנס פנימה. וכאשר רפאל מרגיש מוכן, הוא יוצא למתקפה. מחוץ למטה היו 3 שומרים, ואפילו שרפאל היה 1 נגד 3, הוא הצליח להביס את כולם אחד אחרי השני, ומבלי שאף אחד מהשומרים יפעיל את הפעמון. רפאל מצא את אורוקו סאקי על אחד המבנים בזמן שהוא מדבר עם כמה אנשים, ומבלי עיכובים מיותרים, רפאל הכניס מכתב לנשק שלו וזרק אותו אל אורוקו סאקי דרך החלון.
אורוקו קורא את המכתב, וזה מה שהיה כתוב בו. אורוקו סאקי, המכונה גם שרדר, אתה ביישת את משפחתך בכך שרצחת את אמאטו יושי. אני נותן לך הזדמנות להשיב את כבודך. אני רוצה שתפגוש את התלמידים שלי ותקיימו דו-קרב עד המוות. הקרב יתקיים מחר בלילה, בכתובת שרשומה על המכתב. שרדר עצבני נורא, ותוהה לעצמו מי האידיוט שעומד מאחורי המכתב הזה וחושב שהוא יכול לנצח אותי. שרדר מצהיר שהוא נהנה לדו-קרב, ושמי שימות בקרב הזה אלו הם. צווי הנינג'ה הגיעו אל מקום המפגש, וכעת הם מכריזים לשרדר שהם כאן. הם צועקים לו שיבוא להתעמת מולם, אך שרדר מסתכל על הצבים מהצד ולא מבין מי אלה בכלל, ולמה אחרי 15 שנה המקרה הזה חזר לרדוף אותו. בכל מקרה, שרדר החליט לשים לסיפור הזה קץ, אחת ולתמיד. אז כפי שניתן לראות, שרדר מתעמת מול הצבים כאשר הוא הביא איתו את כל הצוות שלו. והקרב בין צווי הנינג'ה מול שרדר והנינג'ות שלו סוף סוף התחיל. דונטלו אומר שהנינג'ות האלה הם די טובים, ולאונרדו עונה לו, זה נכון, אבל אנחנו הרבה יותר טובים. הצבים ניצחו את כל הצוות של שרדר, וכעת הם מוכנים להביס גם אותו. נראה שהקרב הזה היה באמת קשה, מפני שהנינג'ות של שרדר פצעו מאוד את הצבים. שרדר אומר לצבים שלא ישכחו שהנינג'ות האלה הם רק מתלמדים, ועכשיו הגיע הזמן שהם ילחמו מול המאסטר. שרדר מתגרה בצבים ואומר להם שהם יכולים להילחם מולו אחד על אחד או כולם על אחד. לא כזה אכפת לו, כי מבחינתו הוא זה שהולך לנצח. רפאל הראשון שמסתער אליו, ושרדר מנצח אותו מבלי מאמץ. באותו הרגע, מיכלאנג'לו ולאונרדו הסתערו גם כן על שרדר. מיכלאנג'לו קפץ על שרדר ומיד שרדר העיף אותו ועבר להילחם בלאונרדו. ולאונרדו הצליח לחתוך את שרדר עם החרבות שלו. הצבים מבינים ששרדר חזק מדי בשביל שהם ילחמו מולו אחד על אחד, ולכן הם צריכים לתקוף אותו ביחד. הצבים התחילו לתקוף את שרדר שוב, והפעם נראה שהם מובילים בקרב. תוך כדי הקרב, דונטלו שבר לשרדר את המסכה. שרדר התעצבן כל כך, ונתן לו בעיטה חזקה שהעיפה אותו. לאונרדו שוב נכנס לתמונה, ומצליח להחדיר את החרב שלו אל תוך הבטן של שרדר. ובכך שרדר הובס, והוא מפציר בצבים לחסל אותו. אך הצבים, בניגוד אליו, רוצים לתת לו סיכוי אחד שבכך הוא יוכל לקבל את הכבוד שלו בחזרה. הם נותנים לו חרב והם מבקשים ממנו להתאבד. אך שרדר מסרב לכך בתוקף, ואומר להם שאם הוא צריך להרוג את עצמו, אז הוא ייקח גם אותם איתו. לפתע, שרדר מוציא פצצה, ונראה שהוא הולך להפעיל אותה. ובשנייה האחרונה, דונטלו החטיף לשרדר מכה כל כך חזקה, שהעיפה אותו מהגג ביחד עם הפצצה שלו. הצבים מצהירים שהמשימה שלהם הסתיימה, ונקמתו של מאסטר ספלינטר סוף סוף הושגה. הצבים מאוד תשושים מהקרב הזה, וכעת הגיע הזמן שלהם לחזור הביתה. כאשר הם ירדו מהבניין, הם מצאו חלק מהשריון של שרדר, ונראה שהוא אכן נהרג בפיצוץ. הקומיקס מסתיים במשפט הבא: אנחנו צווי נינג'ה מוטנטים, מכים חזק ולאחר מכן מתפוגגים אל הלילה. טוב חברים, אז הגענו אל סוף הקומיקס, ואני אשמח מאוד שתרשמו לי בתגובות האם הייתם רוצים שאני אעלה עוד סרטונים מקומיקסים שונים של צווי הנינג'ה.